עכשיו לשבוע הדרמטי מבחינת החלטות בגץ. זה התחיל עם חוק הלאום, שבגץ אישר בעצם את המשך קיומו, ואתמול בגץ דחה את העתירות נגד ממשלת החילופים. מצטרפים אלינו עכשיו תומר נאור, עורך הדין תומר נאור מהתנועה לאיכות השלטון. שלום לך. אהלן, צהריים טובים. שלום גם לך. אור, יכול להיות שבעצם בגץ מאותת גם לכם שאתם מרבים להגיש את העתירות בנוגע להתנהלות הכנסת, שיש גבול. תנו לכנסת לפתור בעצמה את העניינים, לא כל דבר הוא בגיץ, והכנסת מקומה, צריך לתת לה את המקום הראוי כמחוקקת. אז אני חושב שבית המשפט לא קובע מסמרות במובנים הרחבים יותר. בעצם פסק הדין הוא מאוד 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 ספציפי. אם קוראים את האמירות של השופטים, גם של שופטי הרוב שדוחים, הרי בסופו של דבר כבוד השופט מלצר חושב שיש מה להתערב בחקיקה הזאת, הם מעבירים ביקורת מאוד חמורה על הדרך שבה הכנסת בשנה האחרונה מתייחסת לחוקי היסוד כמו אל פלסטלין, הביטוי שחוזר על עצמו כמה פעמים. משנים חוקי יסוד בצורה חפוזה, בחקיקת בזק, מכניסים לנו כל מיני הסדרים מאוד בעייתיים, ויחד עם זה בית המשפט אומר, ההסדרים הבעייתיים חלו על הכנסת הקודמת שכבר התפזרה, כרגע הם תיאורטיים ולכן לא נדון בהם, ובאופן כללי, הסדרים ספציפיים שאנחנו חשבנו שהם בעייתיים, כמו קבילת שיקול הדעת של הכנסת, בא בית המשפט ואומר, אם זה, זה לא בסדר, אבל זה גם לא לא חוקי. אז זה לא משהו שירפא את ידיכם. אתם תמשיכו לעתור בנושאים האלה. כן, מה זה נמשיך לעתור? למשל, בוא אני אתן לך דוגמה. כן, ממש עכשיו יש על השולחן את חוק ממשלת החילופים החדש. אוקיי, החדש בטל. ואתם תעתרו, למרות שהממשלה היא אחרת. אז יפה, אז על זה אני רוצה באמת אולי לומר מילה. אנחנו לא הולכים עם הראש בקיר בסופו של דבר. יש בית משפט, אנחנו מקבלים את הפסיקה שלו ומכבדים אותה. חשוב לציין שכבר הבוקר, בעקבות פסק הדין, מה שאנחנו מבינים בוועדה שבה נידון החוק, הורידו את התיקון המשמעותי והקשה יותר של סעיף 43ח שהיה אמור לפגוע עוד יותר בשיקול הדעת של הכנסת, ובעצם ריקחו את התיקון החדש. אנחנו קוראים את הדברים, אנחנו לומדים את הדברים, ככל שאנחנו רואים עכשיו שבאמת בית המשפט מקבל את ההסדר הבאמת שעורייתי הזה של שני ראשי ממשלה, מה שנקרא ממשלת, הממשלה הדו-ראשית, ואומר שהוא תקין מבחינה חוקית, אנחנו לא נלך עם הראש בקיר. אוקיי, ברור, אז אני אתן לך רעיון, אולי תעתרו בנוגע למה שאנחנו רואים עכשיו בכנסת, הדורסנות של הקואליציה נגד האופוזיציה, שבעצם כמעט מצמצמים למינימום את הייצוג שלהם בוועדות. אז אני אספר לך סיפור מעניין, שני סיפורים. דבר ראשון, אבל אנחנו ממש בקצרה, א', בשבוע הקרוב כנראה נגיש עתירה. זה משהו שהוא, כן, על זה תגישו עתירה? לא, אז אני אומר, בשבוע הקרוב כנראה נגיש עתירה על הסיפור של חוק הפיצול, שהוא חוק פרסונלי לחלוטין, שחוק הקלנטריזם נקרא לו. החוק של גדעון סער, פיצול. החוק שמאפשר לארבעה חברי כנסת להתפזל, להתפצל, שברור לכולנו כנגד מי החוק מכוון. ולגבי הסיפור של חברי, של הייצוג בוועדות, כבר הוצאנו מכתב בעבר, הגשנו עתירה בכנסת הקודמת, ומי שהתנגדו לנו היו אותם אלו שעכשיו נמצאים באופוזיציה, ואמרו, מה אתם מתערבים? ככה, זה הכל פוזיציה, אז עכשיו אני רוצה לפנות אל עורך הדין זאב לב, התנועה למשילות ודמוקרטיה. מה אתה חושב שצריך לעתור עכשיו בנוגע להתנהלות האופוזיציה מול הקואליציה, מול האופוזיציה, בנושא הוועדות? אני חייב להגיד שבאופן מפתיע אני מוצא את עצמי באופן חלקי מסכים עם תומר, עורך דין תומר נאור. כמובן לא בנושא העתירה. צריך להתחיל עם זה וצריך להיות אמירה יסודית לפני כל דיון. לכנסת מותר לחוקק, ובטח ובטח אם החלטנו שיש לה סמכות מכוננת, מותר לה לכונן, ולבית המשפט אין שום סמכות להתערב בחוקי היסוד בסמכות המכוננת של הכנסת. אבל הצד השני של זה, אמנם אנחנו לא יכולים להכריח אדם או מוסד לכבד את עצמם, אנחנו כן יכולים להגיד להם, לקרוא להם לעשות את זה. תכבדו את עצמכם, תכבדו את המוסדות היסודיים, לאו דווקא חוקי היסוד, המוסדות היסודיים של המדינה הזאת, הכנסת, הממשלה, ואל תחוקקו, כשאתם כבר באים לחוקק, אל תחוקקו חוקים שנועדו לתת מענה לצורך הפוליטי הרגעי. אתם יכולים לעשות את זה, זה בסמכותכם, אני מתנגד באופן נחרץ לעתירות כנגד זה. אבל אני גם קורא לחברי הכנסת, תכבדו את עצמכם, יכבדו אתכם.
אבל הם לא עושים את זה, אנחנו רואים שהם לא עושים את זה, לא פה ולא שם, לא... גם כשהם מתחלפים, כשהם הופכים לקואליציה, הם לא עושים את זה. הם מתלוננים, אבל הם לא עושים את זה. וגם ההפך, האופוזיציה, כשהיא הייתה קואליציה, עשתה את חלק גדול מהדברים האלה שאנחנו מדברים עליהם עכשיו. זה נכון. הם ישים לזה סוף, הם לא ישימו לזה סוף. לא, בג"ץ הוא לא הגורם שצריך לשים לזה סוף. מי שצריך לשים לזה סוף זה אנחנו האזרחים. אני חושב אבל שגם הפנייה לבג"ץ... מה הכוח שלנו? זה קצת נשמע לי כמו כותרת, האמת. כי זה לא, אני לא זה. חושב שזה כותרת. אנחנו לא באים חשבון עם הנבחרים. אנחנו, כשאנחנו באים להצביע, אז אנחנו לא מצביעים על זה, אנחנו מצביעים רק ביבי, לא... או רק ביבי. אז מי יהיה פה... אני חושב שכן, יש אזרחים נחשפים לדיונים האלה. גם בהקשר של העתירות לבגץ וגם בהקשר לדיונים בתקשורת, כמו זה שאנחנו עושים כאן כרגע. האזרחים נחשפים לזה, אני חושב שהם לא אוהבים את זה, אגב. אני חושב שזה בהחלט הולך ואנחנו הולכים ורואים יותר ויותר אי נחת מהצזיתיות הזאת של הכנסת. ומהצד השני אני רוצה להגיד, גם הפנייה לבגץ כדי שיתקן את החולאים האלה כאן ועכשיו, גם היא לטעמי מצזיתית מדי. לא, דמוקרטיה יכולה להתנהל קצת יותר בנחת, אם הם, אם חברי הכנסת יפעלו בפועלים בצורה לא ראויה, התפקיד שלכם כתקשורת ושלנו כארגונים זה לבקר אותם, והאזרחים ישמעו וישתכנעו ויביעו את תרעומתם, והדברים האלה יתייצבו. אבל במציאות שבה כל דבר צריך לקבל מענה כאן ועכשיו, גם חברי טוב, הכנסת... טוב, אז אנחנו תרמנו את חלקנו תרמנו את חלקנו לדיון הזה. אני רוצה להודות לכם, עורך הדין תומר נאור, עורך הדין זאב לב, ותודה רבה. תודה רבה. תודה לכם. ועכשיו אנחנו לענייני הקורונה. הבוקר נמנו 730 מאומתים חדשים שהובחנו אתמול. זה עושים מאז פרוץ הגל הנוכחי, הגל הרביעי. הערב